אני כאן צועדת עם מאות אמהות, אבות, נשים וגברים, יהודיות וערביות, כדי להגיד לממשלת ישראל, די, החיים שלנו חשובים. אנחנו אומרים לממשלה שהגיע הזמן לטפל בתופעת הפשיעה והאלימות בחברה הערבית. יצאנו לדרך ביום שלישי שעבר, מביתו של חליל חליל, מחיפה, שנרצח לפני חודש וחצי, צעיר בן 28, שאמו החליטה לעשות מעשה, החליטה לא לשקוע ביוש, החליטה שהיא כן רוצה את התקווה, היא רוצה חיים טובים יותר למי שנשאר, היא רוצה את החיים של הבנים האחרים, החיים של הבנים של האמהות האחרות. היא החליטה לעשות מעשה, ועל הדרך הצטרפו אליה עשרות אמהות שכולות שאכפת להן מהחיים של כולנו. כל שנה נרצחים בחברה הערבית בממוצע 80 איש ואישה, בממוצע של שני אנשים לשבוע. אלה מספרים בלתי נתפסים. במדינה מתוקנת, שחייה של האזרחים חשובים לה הייתה בזמן מכריזה על מצב חירום. פשיעה איננה גזירה משמיים. המון מומחים כבר הציעו פתרונות למצב והממשלה מתעלמת. כפי שהמדינה ידעה לטפל בפשיעה בנתניה ובאשקלון, היא כן יכולה להצליח לטפל בפשיעה באום אל-פחם וטייבה. הגיע הזמן לטפל במשפחות הפשע. הגיע הזמן לאסוף את הנשק מהחברה הערבית. כי רק כך אנחנו יכולים לחיות בביטחון. אני קוראת לכולם, גברים ונשים, יהודים וערבים, להצטרף למאבק של האמהות האלה. המאבק הזה רק מתחיל היום. אנחנו רוצות ורוצים לחיות בביטחון במדינה הזו. רק במאבק אמיץ ונחוש, אנחנו יכולים לשנות את המצב, כי איפה שיש מאבק, יש תקווה.